שלום וברכה, אני הולך להסביר איך להוריד את התוכנה לקורס שלנו ועל הרוורסינג. אז דבר ראשון בואו ניכנס לעמוד. ניכנס ללוח ההודעות, ברוכים הבאים, ובואו ניכנס לקובץ הזה. דבר ראשון, להוריד ולעדכן את ה-Notepad++, אני לא חושב שצריך להסביר, כל אחד אמור להסתבר על זה, אני מעריך שכל מי שמסתבך עם ה-Thumbs וה-Oliver, DPEG. אז דבר ראשון אנחנו נוריד את זה, אני כבר הורדתי את זה, זה נמצא לי כאן. בתוך התיקייה הזאתי. וכאן יש תיקייה שנקראת Assembly. את התיקייה הזאת אנחנו נעתיק. אפשר לעשות פה את זה. נעתיק את התיקייה הזאת. ונדביק אותה בקונן C. נדבקת אותה כבר, והיא נמצאת כאן. וזו התיקייה בעצם. זה אמור לקחת כמה שניות להעתיק את זה, לא אמור להסתבך. אחרי שזה נמצא בתיקייה הזאת, אנחנו ממשיכים הלאה לשלב הבא. דבר ראשון אנחנו ניכנס למחשב, שלי, או דיסק PC, או מחשב זה, או לא יודע, לא יודע אם זה אנגלית או עברית, אבל המחשב שלכם. וניכנס לכאן, שזה ה-Advanced System Settings, ואז ניכנס כאן Environment Variable, בעברית זה אמור להיות משתנה מערכת, אני חושב. משתנה, נראה לי לא יודע, אני לא יודע לומר מה זה בעברית. כבר לא זוכר. אנחנו ניכנס לכאן, לפאץ', זה דבר ראשון. ואז נעשה New, נחזור לכאן, ונוסיף את C/Establish/FNS, או שאפשר להקליט את זה פשוט. ונדביק את זה כאן, Ctrl V. נעשה OK. ואז נעשה כאן New. נקרא למשתנה ונעתיק את זה. אחרי שיש לנו את המשתנה הזה שהוא INC, LUDE, שזה מוקלד נכון. בדקתי שזה מוקלד נכון, ואפשר לעשות OK. ואז כאן נלחץ OK. וזהו, בעצם בזה סיימנו. עכשיו בואו נבדוק שהכל עובד. ניכנס לרשום כאן CMD. פשוט. נעשה CD נקודותיים, כאילו 2 נקודות. CD עוד 2 נקודות, ובעצם הגענו ל-C, ואז נעשה CD ועכשיו אנחנו נעשה FA, זה FASN, נכון? FASN, נכון, FASN. זהו, עכשיו בואו נריץ את הפקודה. וזהו, זה עובד. עכשיו בואו ניכנס לתוך הקובץ. יכולים לסגור את זה, נחזור לכאן. ניכנס לכאן שוב, ניכנס לכאן.
ואנחנו ניכנס לכאן. עכשיו אנחנו נלחץ על זה רגיל, יפתח לנו הודעת שגיאה ועדיין יפתח לנו את זה ויבקש ממנו להפעיל על בניין מערכת. נלחץ OK. אבל אני רוצה לסגור את הכל ולעשות לחיצה ימנית Run as Administrator. אמור לפתוח שאלה ואז לחוץ Yes. פשוט מאוד. במידה ואתם לא רוצים כל פעם לעשות לחיצה ימנית בקש ימני Run as, אתם יכולים ללחוץ כאן Properties ואז יש כאן וואי, לא זוכר איפה זה נמצא. כן, כאן נעבור שם. הנה זה כאן. הנה, מסליב את רק דיס פרוגרם הזה אדמיניסטרטור וזהו, ואז באופן קבוע זה תמיד ירוץ כמנהל, לא יצטרך ללחוץ לחיצה ימנית ואז שלחץ כאן, הוא תמיד ישאל אותנו את זה זה יפתח ולא יוצא את ההודעת שגיאה הזאתי. אם אתם מעוניינים, זה איך נחמד. עכשיו נעשה פייל, open נפתח את הקובץ הזה. עכשיו אנחנו נעשה מה שביקשו ממנו בתרגיל, שזה לשים כאן break point. אין לי בגלל בוחר בשביל לעשות את זה, אז אני אעשה את זה ידנית. נשים כאן טאגל, ואז נעשה כאן הפליי הזה. הנה, זה מופיע לי כאן וזה נמצא על היי ועדיין לא עושה את הבעיה. anyway, זה הפלוס מינוס, זה בערך זה. מי שיסתבך עוד מוזמן לפנות אליי באישי בוואטסאפ או איך שנוח לכם. בכל מקרה אני סטודנט, אני לא יודע מרצה או משהו, זה באמת עשיתי את זה ביוטיובי ואני יכול להיות שאני טועה, אין לי מושג. שים את ההקלטה